השרה עידית סילמן, אפרופו הדיבור על השיחות, קודם כל ערב טוב, תודה שבאת אלינו. ערב טוב. את אופטימית או פסימית בקשר לשיחות, אחרי כל מה שאת שומעת, בעיקר בימים האחרונים? תראה, אני רואה שיש ניסיון להגיע להסכמות. אני מאוד מגווה שכמו שראש הממשלה אמר, יגיעו להסכמות. אני מקווה שהצדדים והאופוזיציה תהיה מספיק אחראית כדי להבין שיש כאן רצון של העם, שיש כאן מדיניות וממשלה שנבחרה, ושבסופו של דבר הם יתקדמו ויגיעו להסכמות הנדרשות. את מצליחה להבין את ההתנהגות שלהם באופוזיציה? את מכירה אותם קצת יותר טוב מכולנו, אני חושב, אחרי הסיבוב הקודם. האמת שזה, כמו שאמרת, עניין של פוזיציה. אני זוכרת על כמה אנשים שם שהיו בדיוק לפני שנה במקום אחר, שרצו את הרפורמה המשפטית וחשבו שהיא ראויה, והיום מתנגדים לה. לכן אני מקווה מאוד שהשיחות האלה יסתיימו בהסכמה, ושהם ייקחו אחריות על מה שהם אומרים. הם טוענים שגם הם חוו או ראו איך מותקפים חברי הכנסת של הקואליציה הקודמת, אפרופו התמונות שתכף נבקש מספי להראות, של התקיפות של השרים וחברי הכנסת מהקואליציה, כולל יושב ראש ועדת החוקה בימים האחרונים באוניברסיטת תל אביב. זה באמת אותו דבר? כי את חווית את זה בעצמך, אני מזכיר לך ולצופים. תראה, אני יכולה להגיד לך שהם מדברים על דמוקרטיה, והזכות להפגין היא זכות דמוקרטית, אין ספק. אבל בין מה שקורה להיום לדמוקרטיה, אין שום קשר. ולכן, האמת, אני מתעסקת בעיקר בעשייה, גם לא דיברתי הרבה זמן, כי אני מתעסקת באותה עשייה סביב המשרד שלי, וסביב הדברים שבאמת חשובים ליום-יום של אזרחי מדינת ישראל. וכן, ההחלטה שנעלה איתה ביום ראשון לממשלה, היא החלטה ראשונית, היסטורית, שבפעם הראשונה באה ואומרת, חברים, נגמר. יהודה שומרון היא יותר לא החצר האחורית הסביבתית של מדינת ישראל. את יהודה ושומרון אני מביאה למרכז הבמה של העשייה. אנחנו מדברים על זיהום האוויר ביהודה ושומרון, נכון. אותן הצתות מכוונות כדי שהעשן, הצמיגים ודברים מהסוג הזה, זה הצתות מכוונות, יגיעו לכיוון היישובים היהודיים ביהודה ושומרון. זה לא רק הצתות מכוונות, זה פסולת פיראטית בלתי חוקית שנשרפת באתרים פיראטיים בלתי חוקיים, צמודי גדר, לאורך כל יהודה ושומרון. מה תעשו שם? תראה, זה משפיע על האוויר ועל המים של כולנו. על תושבי ראש העין ועל תושבי תל אביב. אנחנו הולכים לטפל ב-33 אתרים בלתי חוקיים, פיראטיים, ולהעביר לראשונה החלטה היסטורית, אגב, שתצא עם עבודת מטה, שבסיומה יוכלו החוקים הישראלים על יהודה ושומרון לראשונה. כולל באזורים נקי, שבהם חוק שמירת מציפים, ניקיון, כי זה בדרך כלל שטחי A. בדיוק, בצווי אלוף יוכלו החוקים הסביבתיים לראשונה, על יהודה ושומרון. זה היסטורי וזה חסר תקדים. זה חשוב מאוד. את יודעת לעמוד את יציבות הקואליציה, את יושבת ראש קואליציה, אני שוב... כן. שאני מזכיר לך את כן, ה... כן, זה בסדר גמור. אני יודעת להסתכל על הממשלה הזו, והאמת שאני מאוד אופטימית. אני רואה מה שקורה בחומש, אני רואה את הסדרת ההתיישבות ביהודה ושומרון, אני רואה שבן גביר הקים היום את הוועדה הזאת, את האנשים בתוך הוועדה למשמר הלאומי. חברים, אולי זה נראה שהממשלה הזאת מכהנת כאן כבר כמה שנים, אבל אנחנו רק מספר חודשים ספורים. וזאת ממשלת ימין על מלא מלא? זו ממשלת ימין על מלא, שמקדמת מדיניות ימין. בניגוד למה שכולם אומרים, יש פה עשייה משמעותית, ואנחנו רואים אותה בשטח הלכה למעשה. גם אמרו על הקודמת שאתה ימין, אני מזכיר לך. תראה, אני יכולה לחלוק עליך, אני רואה פה את ההתקדמות בהסדרת היישובים, לא, בחומש. אני לא חושב שזה אותו דבר, שלא יובן לא נכון. בסוף, ברור שנעשות פעולות, מה? אבל יש עוד מדהים. הרבה עבודה, כן? בסוף אמרנו... אלא אם את רואה הבדל דרמטי אחרי 4 חודשים בין שתי הממשלות. אני יכולה להגיד לך שגם אני בעבר אמרתי שהממשלה תיבחן במעשים שלה. וכאן אני רואה מעשים הלכה למעשה, והממשלה הזו, בעזרת השם, תמלא את ימיה. הרבה זמן לא דיברת, למה? כי התעסקתי בלעשות. הבנתי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לסיום נושא שדובר בו רבות, כן. ואני מסתכל לך בעיניים אחרי תקופה ארוכה. באמת הותקפת באותה תחנת דלק בזמנו? תראה, אני יכולה להגיד לך שבאמת אני מתעסקת בעשייה. ואני באתי כאן לדבר על עשייה וחשבתי שאני מדבר על התקציב. דיברנו על עשייה 6 דקות, בכל ואני זאת. רוצה, זה משהו שאי אפשר לך... שלא להתעכב עליו עוד שנייה, למרות שהתחלפה הממשלה בעבר הזמן. אז אני יכולה לומר לך שהתחלפה הממשלה, ואני כבר שנה מתעסקת רק בעשייה, היום גם בעשייה סביבתית בתוך המשרד. אז התשובה היא כן או לא? אני שמחה כל שבוע להעלות לממשלה החלטות ממשלה חדשות שמשפיעות. אגב, אני גם שרה שאחראית על רשות הטבע והגנים. בכל זאת, התשובה היא לשאלה שלי, היא כן או לא? התשובה היא מאוד עניינית. תקשיב, אני מתעסקת היום בעשייה, טוב. אני מקדמת אותה, ואני אגיד לך את האמת, אני לא חושבת שיש מה לחזור אחורה, כי אנחנו אוקיי. רצים קדימה, וברוך השם בעשייה מבורכת. שרה עידית סילמן, תודה שבאת אלינו, תודה. תודה רבה לכם. עכשיו משפט...